חדשני של אדם או קבוצה. חדשנות הינה יצירת ערך מוסף באמצעות פתרונות חדשים לצרכים קיימים, או באמצעות יצירת פתרונות לצרכים חדשים. המונח חלוציות מתייחס לרוב לפעולה הנוגעת לתחילת ההתיישבות, בעוד חדשנות אינה נקשרת לתקופה או זמן מסוים. דוד בן גוריון הגדיר חלוציות כהכרה בשליחות היסטורית והתייצבות ללא תנאי וללא רתיעה מכל קושי וסכנה לרשות השליחות הזאת. חלוציות זהו הכישרון המוסרי וההכרח הנפשי לחיות יום יום לפי צו המצפון ולפי תביעת הייעוד. לאורך שנותיה של רגבה בוצעו פעולות רבות פורצות דרך, להן היו שותפים חברי הקהילה השונים, שחלקו את תחושת השליחות בהקמת יישוב חקלאי שיתופי משגשג, שיתרום הן לחברי הקהילה והן למדינת ישראל. ביום העצמאות הזה בחרנו לציין מספר חברים שמייצגים פעולות חלוציות אלה, שנעשו תוך שותפות ואחריות הדדית של כלל חברי הקהילה. יעלו ויבואו מדליקי המשואות של יום העצמאות ה-65 של מדינת ישראל. להדלקת המשואה הראשונה אני מתכבד להזמין את שושנה אורנשטיין, אשר מדליקה משואה זו בשם קורט אורנשטיין, זכרו לברכה. קורט הגיע לרגבה בשנת 1946 ונמנה עם חלוצי היישוב, אשר מטרתם הייתה להקים יישוב יהודי בארץ ישראל. תפקידו הראשוני של קורט היה בבנייה. תחילה בנו מספר טריפים מעץ, מבנה לשמירת הנשק ומבנה חדר האוכל. בשלב מאוחר יותר היו מייצרים בכל יום בלוקים מחומר שהובא לרגבה עם חמור ועגלה מנהריה. כך נבנו אט אט הבתים הראשונים, כשבכל בית גרות יחדיו שלוש משפחות צעירות. בהמשך, כשנולדו כאן ילדים והגיעו לרגבה משפחות חדשות עם ילדים, הוקם עבורם מבנה בית הילדים הראשון, שקורט היה שותף מלא בבנייתו. לאחר הקמתו של היישוב הצעיר, עסק קורט במקביל לבנייה גם בגזברות ובריכוז המשק. בשנת 1958 נשא לאישה את שושנה, שהגיעה לרגבה עם שניים מילדיה, וכאן נולדו להם שני ילדים נוספים. החל משנת 1964 עבד קורט בהנהלת חשבונות, אך המשיך בדרכו בעשייה שהפכה את רגבה ליישוב משגשג. קורט נפטר בשנת 2004. יהי זכרו ברוך. להדלקת המשואה השנייה אני מתכבד להזמין את חגית זיו, אשר מדליקה משואה זו בשם אביה אורי אלוני, זכרו לברכה. אורי הגיע לרגבה בשנת 1951 מכפר רופין, יחד עם חנה אשתו ושניים מילדיהם. עופר הבן השלישי נולד ברגבה. תחילה עבד אורי ברפת, אך מהר מאוד נשלח ללימודי הוראה באורנים. בשנת 1955 הקים בעזרת כמה מחברי משק את הכיתה הראשונה, אותה ניהל, לימד ושימש גם כחצרן. צריף הלימודים היה במקום של גן שקד של היום. באותו זמן התחילו לבנות את המבנה הראשון, היכן שנמצא בית הספר היסודי כיום. בשנת 1958 הוקם בית הספר האזורי בניהולו של אורי, למדו בו ילדים מכיתה א' עד ח'. לאחר מספר שנים היה אורי שותף להקמת בית ספר אזורי גליל מערבי ביד נתן, וכניהל אותו שנים רבות. בהמשך הדרך היה אורי שותף להקמת בית ספר אזורי גליל מערבי בקברי של ילדי המושבים. כמו כן ניהל אותו עד יציאתו לפנסיה בגיל 60. דורות רבים של ילדים ונערים למדו והתחנכו תחת מורשתו של אורי, שהשאיר את חותמו בכולם. אורי אלוני נפטר בשנת 2004, יהי זכרו ברוך. חגית זיו ביתו ממשיכה את דרכו כמנהלנית בית הספר היסודי ברגבה מזה שנים רבות.
הדלקת המשואה השלישית, אני מתכבד להזמין את חנה גורדון. חנה הגיעה לרגבה בשנת 1965, יחד עם אורי וביתם סיגל, וכאן הרחיבו את משפחתם. במשך שנים רבות עבדה חנה במוזיאון לוחמי הגטאות, ולפני כחמש שנים, בעקבות קריצת גג הארכיון, לקחה על עצמה חנה את חידושו וטיפוחו של הארכיון. ארכיון רגבה הוקם על ידי רות ניצב. רות יצאה לקורס ארכיונאות ועסקה בכך שנים רבות. הארכיון הראשון הוקם ליד חדר ההנצחה מעל גני הילדים הבוגרים של היום, והוא עבר מספר פעמים עד המבנה של היום ליד בית הכנסת. נאסף בו חומר רב של צילומים, מסמכים ותיעוד של אירועים וחגים מהקמת רגבה ואילך. כמו כן נאספו מידעונים, עלונים ופרוטוקולים של הוועדות. בשנים הבאות עסקו בו יהודה תמיר זכרו לברכה וטניה רונן. חנה ממשיכה במסירותה הרבה לאסוף עבור כולנו חומרים המתעדים את חיינו, כי המשכיות של מקום היא המורשת של פעם. להדלקת המשואה הרביעית אני מתכבד להזמין את אברמו בחר. אברמו הגיע לרגבה בשנת 1978 יחד עם מרגלית ושניים מילדיהם, וכאן הרחיבו את משפחתם. אברמו עבד תחילה במפעל המטבחים ומהר מאוד עבד לעבודה ברפת. אברמו הוא מנהל הרפת כבר 20 שנה. רפת רגבה הוקמה בשנות ה-50 המוקדמות על ידי החברים הוותיקים. בשנת 1991 הוקם ברפת מכון חליבה חדשני, הפועל בשיטה ייחודית של ציפה על פני מים. המכון של רגבה היה אחד משלושת המכונים הראשונים בארץ שעבר לשיטה חדישה זו, וזכה להכרה רבה מעבר לייצור החלב מוגבר באופן משמעותי. בשנת 2001 עברה הרפת לשותפות יחד עם הקיבוצים שומרץ וקברי, ועובדים בה 18 אנשי צוות בניהולו של אברמו. מאז ועד היום היא מתרחבת עד מאוד ומפיקה מכסה של כ-11 מיליון ליטר בשנה, שהתוכנית היא להגיע עד כ-14 מיליון ליטר בשנה. רפת רגבה היא דוגמה לחדשנות וקדמה ללא הפסקה בתחום החקלאי. להדלקת המשואה החמישית אני מתכבד להזמין את פרץ מנור. פרץ, בן למיקה והנס זימן זכרם לברכה, נולד וגדל ברגבה. בבגרותו עבד במפעל המטבחים, מפעל קל, מפעלי מנורות, שלחים, אבוקדו, ובתחום התקשורת, טלפונים, פלאפון ואינטרנט, עד שנת 2003. בשנת 2008 חוקקה המדינה חוק המאפשר ליזמים לקנות מערכות סולריות תוך תמיכה במימונן. פרץ, שהתעניין בנושא במיוחד, הקים על גג ביתו את המערכת הסולרית הראשונה בגליל המערבי בשנת 2009. במקביל עניין פרץ את המושב בהשקעה מסוג זה על גגות המבנים הציבוריים. תהליך זה ארך זמן רב בשל מורכבותו, קבלת היתרי בנייה, אישורים ובדיקות של חברת החשמל. אך בסופו של דבר, כפי שרואות עינינו היום, יוזמתו של פרץ צלחה. כיום מתנוססות ארבע מערכות על גגות בית העם, אולם הספורט, מפעל המטבחים וחוות הלולים, כשהן מחוברות לחשמל ומייצרות ביחד כל שנה 400,000 קילוואט שעה. כמו כן ישנן תוכניות עתידיות. השנה יוקמו מערכות סולריות נוספות על הגגות של מפעל מטבחי רגבה. ההתעניינות בתחום הולכת וגוברת, ושבעה בתים פרטיים הצטרפו ליזמות והקימו מערכת דומה על גג ביתם.